נעבור לגורם השלישי באותו מחקר, גורם שלישי לתוחלת חיים ארוכה מתוך בריאות, צריכה מתונה של יין במיוחד בארוחות. כך גילו באותו מחקר שאנשים שצורכים יין באופן מתון, כלומר לא בכמויות גדולות, אלא בזמן האוכל, פה הם לא פירטו את זה, אבל במחקרים אחרים מדברים על יין אדום בדווקא. היין האדום יש בו חומרים שמנקים את הדפנות של העורקים מקולסטרול, מנקים את הדם, פותחים סתימות, אבל צריכה מתונה, לא יותר מדי שאדם לא ייסחף אחרי זה, וגם זה כתוב בגמרא. הגמרא מונה כמה דברים שריבוין קשה ומיעוטן יפה, שמעט זה טוב, אבל הרבה לא טוב. באסלאם למשל, ההוראה היא להתנזר לחלוטין מיין, אסור לגוע ביין באסלאם. אבל היהדות אומרת, תשתה יין, אבל בצריכה מתונה. ריבוין קשה ומיעוטן יפה. הגורם הרביעי, חיי משפחה פעילים הכוללים יחסים טובים עם הילדים והמשפחה המורחבת, ארוחות משותפות קבועות, קרבה ותמיכה נפשית ופיזית לזקני המשפחה, הורים, סבים וסבתות. מי ששם לב כאן נראה כאילו מדובר בהדרכה יהודית נטו. בעם ישראל, כל משפחה שהולכת בדרך התורה, פעם בשבוע, 1 ל7 ימים, כל המשפחה, 3 ארוחות, ארוחת ערב, ארוחת בוקר וארוחת אחר הצהריים, יושבים כל המשפחה סביב השולחן, עם מפה לבנה ונרות דולקים, והטלפונים קבועים, ואף אחד לא צופה בשום דבר, ולא רוצה לשמוע חדשות ברדיו ולא באינטרנט, 24 שעות בחיק המשפחה. כמה זה מקשר את המשפחה, מאחד, מגבש את כולם. והם מציינים כאן שהארוחות משותפות קבועות במשפחה זה נותן שלווה לאדם, נותן לו חיזוק. קרבה ותמיכה נפשית ופיזית לזקני המשפחה, הורים, סבים וסבתות. האמת שהעניין הזה של התמיכה במבוגרים, בהורים, בזקנים, זה פסוק מפורש בתורה. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. פשט הדברים, למה הוא זוכה לאריכות ימים? מתנה מבורא עולם. אתה משקיע בהורים שלך, אלוקים ייתן לך אריכות ימים. אומר הרמב"ן, תדע שיש לזה גם מהלך טבעי. אם אתה מכבד את ההורים המבוגרים שלך, כשאתה תזקין, איך יתייחסו אליך הילדים? כשם שאתה התייחסת להורים המבוגרים שלך. שסבא וסבתא זקנים, כלומר הורים מבוגרים, הם כמו אלוקים כמעט. צריך לכבד אותם, עושים הכל כדי להשביע את רצונם, דואגים להם, מייקרים אותם. אז הילדים לוקחים דוגמה אישית לעצמם. ואז כשההורים מזקינים, הם מכבדים אותם באותה עוצמה. וזקן שמכבדים אותו, הוא מאריך ימים. זקן שמרגיש שהוא כאילו מטרד על הסביבה, בפרט אם הוא שומע התלחשויות מהצד, כמה הוא מפריע לכולם, לא נוח לו. הוא עלול להגיע למצב שהוא קץ בחייו. אבל כשהוא יודע שמייקרים אותו, אוהבים אותו, שמחים בו, כל יום שהוא איתם הם מאושרים עד השמיים, אז הוא זוכה להאריך ימים.